קפה, קפה. תודה. יאללה. כן, רבותיי, אנחנו מתחילים בהלכות הפורים. חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור ולשנותה ביום. של לילה זמנה כל הלילה עד עלות השחר. של יום זמנה כל היום מנץ החמה עד שקיעתה. ואם קרא בדיעבד משעלה עמוד השחר יצא. ואפילו אם נאנס ולא קרא המגילה בלילה אין לה תשלומין ביום. הדין הזה מפורש בגמרא. הגמרא אומרת שצריך לקרוא את המגילה גם בליל פורים וגם ביום פורים, כל אחד ואחד לפי מקומו, המוקפין לפי הזמן של המוקפין, הפרזים לפי הזמן של הפרזים. רוב העולם הם פרזים והם קוראים את המגילה ב-14 באדר, השנה זה באדר ב'. אז הזמן של מגילה של הלילה זה כל הלילה, זאת אומרת מצאת הכוכבים ועד עמוד השחר, בזמן מגילה של יום מנץ החמה ועד שקיעת החמה. החובה של קריאת המגילה היא על כולם. הגמרא אומרת שגם הנשים חייבות במקרא המגילה. הרי מגילה זה מצוות עשה שהזמן גרמה. אי אפשר לקרוא את המגילה מתי שאתה רוצה. המשנה אומרת שאתה יכול לקרוא בי"א, י"ב, ג', ט"ו, לא פחות ולא יותר. אז אי אפשר לקרוא מתי שאתה רוצה. אם כן, נשים לכאורה היו צריכות להיות פטורות מהחובה של מקרא מגילה. אבל כיוון שאף הן היו באותו הנס, אנחנו מחייבים גם את הנשים לקרוא מגילה או לשמוע מגילה, ולכן גם הנשים חייבות. מה זה אף הן היו באותו הנס? התוספות מביאים שני פירושים. פירוש אחד, שהנס נעשה על ידי אישה, כמו פה נעשה על ידי אסתר, או שאף הן היו בתוך בכלל הגזרה וניצולו. הירושלמי אומר שהנשים היו בספק סכנה. לא היו בוודאי סכנה, היו בספק סכנה. תגיד מה זה? ירושלמי יכול לחלוק על פסוק? כתוב בפסוק, ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד ושלם לבוז. כתוב מפורש, טף ונשים. היו בספק סכנה? איך היו בספק סכנה? הסבירו המפרשים שבא אליו המן הרשע למלך אשוורוש, היה, הגמרא אומרת, אין אדם שיודע לדבר לשון הרע יותר מהמן הרשע. הוא בא לאשוורוש ואומר לאדוני המלך, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, את דתי המלך אינם עושים, למלך אין שווה להניחם, אלה עלוקות, אוכלי חינם, הרסו את הכלכלה של המדינה, כל הצרות שבאו זה רק מהם, הם החריבו את המדינה. הוא צדיק יסוד עולם, והם החריבו את המדינה. אז תהרוג אותם. אמר לו חשבירוש, הכל טוב ויפה אדוני, אבל הם משלמים מיסים. נכנס כסף לקופת המדינה. מה אתה רוצה להרוג אותם? מי ישלם? אמר לו, זה הבעיה שלך? אני אשלם לך מראש, הכל. 10,000 כיכר כסף, אשכול על ידי שמך להביא גנזי המלך. זה היה סכום עתק של כסף. אבל אני אביא לך את זה מראש, הנה, יהיה לך פתרון לבעיה. אומרים התוספות, איך הוא הגיע לחשבון 10,000 כיכר כסף? הוא אמר לו, תשמע, אני לא יודע כמה הם עכשיו, אבל כשהם עצו במצרים, הם היו 60 ריבו. והם היו נותנים כל אחד מחצית השקל, ועד גיל 20, אז אני אתן לך עכשיו 20 שנה כפול 60 ריבו, כפול מחצית השקל, אני אתן לך מראש, ותרשה לי להרוג אותם. אמרו, טוב, אם אתה מוכן לתת לי מראש, זה בסדר, אז בוא, תביא את הכסף ואני ארוג אותם, תארוג אותם. אז זה הלך אשוורוש, המן הרשע, כתב באגרות, מנער ועד זקן, טף ונשים, להרוג את כולם.
אמר, חשברוש הזה הוא הפכפך. הוא שיקור כזה, לא שם לב. אם הוא לא ישים לב, אני ארוג את הגברים ואת הנשים. אבל אם הוא ישים לב, הוא יגיד לי, רגע, רגע, רגע. אתה עשית חשבון 60 ריבו, הגברים לבד מטף. הנשים לא היו בחשבון. למה כתבת באגרות להרוג גם את הנשים? אמרתי לי, המלך, אני התבלבלתי. אתה צודק, אני שילמתי לך רק על הגברים, את הנשים תעזוב. אני לא שילמתי לך עליהם, תעזוב אותם. אם הוא לא ישים לב, אז אני אכלול גם כן את הנשים בתוך הגזרה, נגמור אותם ככה, את כולם ביחד. יצא שהנשים היו בספק סכנה. לא היו בספק סכנה ודאי, כי אחשוורוש קיבל כסף על הגברים. 60 ריבו, מה היו? היו גברים. אז הוא אמר, בוא ננסה, נראה מה יהיה. בסוף מה היה? מה שמו ויובד זכרו. הוא היה שונא ישראל לא פחות מהאמן הרשע. אמר לו, הכסף נתון לך, עם לעשות בו כתוב בעיניך, קח טבעת המלך, כתבו וחתמו בשם המלך, אחשוורוש, עשו מה שאתם רוצים. הוא לא קרא את האיגרת בכלל. עד שיגיד לו, כן שילמת על אנשים, לא שילמת על אנשים, לא קרא את האיגרת, תעשו מה שאתם רוצים. אז אנשים היו בספק סכנה, כך אומר ירושלמי. אבל בכל אופן, ספק סכנה גם כן. אז לכן, נשים חייבות במקרא מגילה, והן חייבות גם בלילה וגם ביום. לצערנו הרב, אתה הולך לבתי כנסת, בליל פורים, אין מקום לשים מחט בעזרת נשים. אתה בא ביום פורים בבוקר, הולך לעזרת נשים, אולי זקנה אחת ממגילת אסתר נשארה שמה. אף אחד, אין נשים, איפה הנשים? איפה כל הנשים שהיו פה אתמול בלילה? אמר כבוד הרב, הם עסוקות, יש להם סעודת פורים, יש להם משלוחי מנות, יש להם תחפושות של הילדים, יש הרבה דברים מה לעשות ביום פורים. אמרנו, מה זה? אבל את חייבת לשמוע מגילה. הוא אומר, שאתמול בלילה אני שמעתי, שמעתי אתמול בלילה. מה שמעת אתמול בלילה? את שמעת אתמול בלילה מצוין, היית חייבת לשמוע אתמול בלילה, את חייבת לשמוע גם היום. ויותר מזה, כותבים הפוסקים שעיקר קריאת המגילה זה של היום. הקריאה של הלילה זה הקריאה התפלה, זה לא הקריאה העיקרית. העיקר זה ביום. היה אחד, מסכן היה נתון בבית האסורי. הלך לשר בית הסוהר. הוא אמר, תגיד, תן לי פעם אחת לשמוע קריאה מגילה. אני אמר, מגילה ואני אחזור. ביום פורים, יש לנו בלילה ביום. אמר, לא, פעם אחת אני אתן לך. תגיד, מתי שאתה רוצה, תצא. אבל לא פעמיים. אז הוא שאל את הנודע ביהודה. אמר לו, כבוד הרב, מתי אני אצא? אני אצא בלילה או אני אצא בבוקר? אמר לו, הנודע ביהודה, תצא בבוקר. אפילו שבלילה מצווה באה לידך תחמיצנה, אבל זה תפל. הקריאה העיקרית זה של היום. ככה כתוב בגמרא. שאל אותו, סעודת פורים שעשה בלילה, יצא ידו חובה או לא? אמר לו, לא. לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ימים ולא לילות. אז לכן כל המצוות של פורים הם ביום. סעודת פורים ביום, שלוח מנות ביום, תודה אבונים ביום, גם מקרא מגילה ביום. רק הגמרא הביאה אסמכתא מהפסוק, אלוהי יקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי, אז עשו חיוב גם לקרוא בלילה. אבל העיקר זה הקריאה מגילה של היום, לא של הלילה. אז לכן הרמ"א מטעם זה אומר שאנו מברכים שחיינו בקריאת המגילה של הלילה, לפי מנהג האשכנזים חוזרים לברך שחיינו במקרה המגילה של היום. למה? למה אתה חוזר ביום לברך עוד הפעם? אומר, איך יכול להיות שהשחיינו על התפל יפתור את השחיינו של העיקר? איך יכול להיות? אז צריך לברך בלילה, נכון, כי זה מצווה שבאה מזמן לזמן, אבל זה לברך גם ביום, כי העיקר הקריאה של היום. לכן גם הנשים והבנות צריך למצוא דרך שיקרא להם את המגילה או ישמעו את המגילה בין בלילה בין ביום. מרן הרב עובדיה עליו השלום עשה תקנה נפלאה. אמר, תעשו מניינים מיוחדים לנשים, שיבואו הנשים, ישמעו קריאת המגילה, יצאו ידי חובה. ככה זה בתוך התפילה, זה לוקח להם זמן, זה הם עסוקות, לא באות. אבל אם היא יודעת, בשעה 10 קוראים מגילה לנשים. באות כל הנשים, שעה 10, שומעות את המגילה, אין תפילה, אין כלום. מגילה והולכת. זהו, חזק ברוך.
פה אצלנו ביחווה דעת בירושלים, עושים קריאת המגילה לאנשים בשעה 10 בבוקר, הרב דוד יוסף שיחיה, הוא קורא להם את המגילה, 24 דקות, זה קריאת המגילה. בשעה 10:00 מתחילים קריאת המגילה, 10:24, הדלתות נפתחות וכולם הביתה, שלום, זהו, יודעות. אבל 10 זה 10, הוא לא מחכה. יש כאלה אומרים שעה 10, אתה בא ב-10 ב-2 דקות, עוד לא התחילו. 5 דקות, לא התחילו. 10:10, עוד לא. למה? עוד באות נשים, עוד באות נשים, עוד. אומר אדוני, 10 זה 10. מי שרוצה לבוא, שתבוא ב-10. תבוא 10 ב-2 דקות, יחרה 2 דקות. זהו. וכולם יודעות, 10. אין 10 ב-2 דקות. טוב, אתה רואה אותם. ב-2 דקות, 10 כולם רצים. 10 הוא מתחיל, נגמר. 10:24, כולם עושים בחוץ. זהו. אל תביא להם עכשיו חזן כבד. הוא אומר, לא, כבוד הרב, אתה יודע, שילמנו לו הרבה כסף. הבינו להם את חבושה. חבושה. זה. אם יוציאו אותם ב-11 יהיה טוב. הוא קרא להם מקאמים, עושה להם מנגינות, עושה להם דברים. זה טוב אולי בשביל הגברים. לא לנשים. נשים, תקרא להם מהר, תוציא אותם את החובה, שלח אותם בחזרה לחיים טובים ושלום. זה דבר ממש טוב, עושים את זה לאנשים. יש גם שקט, שקט בכנסת. ככה קוראים את זה לגברים ולנשים, בעזרת נשים בלגן, מביאים תינוקות, רעש, בקושי שומעים, בקושי דוחבה. הגברים לא יוצאו דוחבה. זה בלגן. כשהם ידעו שיש להם מניין מיוחד בשבילם, נשארות בבית עם הילדים, הגברים גומרים, באים הביתה, שומרים על הילדים הקטנים, ונהפוכו. אשר ישמרו הבעלים אמא על ילדיהם, ושמרו על הילדים, הולכת האישה, שומעת את המגילה, חוזרת הביתה, יאללה, שלום. אבל היא שומעת, שומעת מההתחלה עד הסוף. לא גד תינוק אחר מושך לה את הסמלה שלה ולא יודעת מה לעשות עם עצמה. ככה זה היה ממש מצוין. והם עושים את החובה, הולכים הביתה. אבל היא צריכה לדעת שהיא צריכה לצאת את החובה שקראת המגילה. יש כאלה, הם קוראים את המגילה לנשים שלהם, אבל צריך לדעת, רבותיי, לא כל מי שקנה מגילה מהודרת, אוטומטית הוא נהיה בעל קורא. זה לא אומר. הוא אומר, אתה יודע, כבוד הרב, אני קניתי מגילה, $1,000 קניתי, משהו חבל על הזמן, מהסופר הכי מפורסם, הכי הכי, יופי. ומי קורא לך את המגילה? אני, מה הבעיה? אני לא יודע לקרוא? מה, אתה יודע לקרוא? מצוין, שלך. איך אתה קורא? בערב היא באה, בבוקר היא שווה. אתה קורא באה או באה? איך אתה קורא? אומר, מה, אתה צוחק עליי? באה, באה, זה באה, מה, בסוף היא באה, מה זה משנה איך היא באה, מה זה באה, מה זה באה? מה זה משנה, מה אתה שואל אותי שאלות כאלו? ומה אתה קורא? אמן נופל על המידה של הסלע או אמן נפל? הכל הרב, הוא נפל אז, עכשיו הוא נופל? איפה הוא? הוא נפל, מה? חז"ל אומרים נופל! הוא אומר, לא, במגילה שלי כתוב נפל, הוא צודק. זה כתוב נפל, אבל איך קוראים? נופל! הוא לא יודע את כל זה, הוא קורא, יאללה. שומע כקורא, שומע כקורא, כמו קורא של בניין. קורא, קורא, ככה. יש הרבה דברים משנים את המשמעות, אם אתה הופך את המילה אל למילה רע, או שאתה לא קורא את זה נכון כמו שהחכמים אמרו, אתה משנה את המשמעות. יש פה בעיה, בכלל אם עושים את החובה בדבר כזה. לכן אתה רוצה לקרוא, אין בעיה, תלמד. היום ברוך השם יש דיסקים, יש כל מיני של חזנים טובים שקוראים, הם קוראים את זה כמו שצריך, ויש כאלה אפילו מסבירים. הוא אומר לך, פה תשים לב, תקרא ככה, פה תקרא ככה. יש אנשים לא מבינים מה זה אפילו מלעל, מה זה מלרע, מה זה זה, אומר לא רע, לא רע, שום דבר לא רע, הכל בסדר. מה אתה אומר רע? הכל טוב. הוא קורא את זה, לא יודע בכלל בשכבה וקומה. איזה מין קריאה הזאת? זה לא מי שקנה מגילה אוטומטית הוא נהיה בעל קורא. צריך שילמד לקרוא כמו שצריך. אז אין בעיה, תקרא, תוציא את אשתך, את הבנות שלך, תוציא. אבל ברוך השם, הרבה מקומות עושים מניינים לנשים ברוב עם הדרת מלך. באמת כתוב בגמרא שמצווה לשמוע מקרא מגילה ברוב עם. ולכן מבטלים תלמוד תורה לשמוע מקרא מגילה, ואפילו כהנים בעבודתם, ולוויים בדוכנם, ישראל במעמדם, היו מבטלים את העבודה בבית המקדש,
הולכים לשמוע מקרא מגילה ברוב עם משום פרסום בניסה. לפרסם את הנס שעשה לנו הקדוש ברוך הוא. אז הולכים, בתים תלמוד תורה מפני מקרא מגילה. שואל הרשש, לא המקובל, יש על הגמרא בסוף, יש הגאות הרשש, רבי שמואל שטראוסון. הוא כותב שמה, מה זה בתים תורה מפני מקרא מגילה? לא הבנתי, מגילה זה לא תורה? אז הם תורה הולכים לשמוע מגילה, מגילה זה אחד מ-24 כתבי הקודש, זה תנ"ך. מה זה עיתון? מה זה מבטאים תלמוד תורה? זה לא ביטול תורה. הוא אומר שתי תירוצים. תירוץ אחד הוא אומר, תראה, מאז שמפסיקים ללמוד, עד שהולכים לבית הכנסת הגדול ומתארגנים, סוגרים את הגמרות, מתארגנים ללכת בדרך, עד שמגיעים לשם, לא מתחילים לקרוא מיד, עד מארגנים, לוקח זמן, זה עושה ביטול תורה. זה תירוץ אחד. תירוץ שני הוא אומר, כמו שיש ביטול תורה בכמות, יש ביטול תורה באיכות. זה צריך לדעת רבותיי. אנשים אוהבים ללמוד דברים קלים. תגידו, תשמע, לך תלמד דף יומי, עכשיו התחילו מסכת חדשה, תיכנס לשיעור, תגיד, כבוד הרב, אני מבין גמרא, אני לא יודע גמרא, אני מבין את זה. אני לא מבין שום דבר. הלכתי פעמיים לשיעור, לא הבנתי כלום. אני לא יודע ללמוד גמרא. אתה צריך להתאמץ ללמוד דברים שמאמצים את המוח. זה איכות של תורה. כשאתה לומד בבית המדרש, לומדים אבא יודע אבא יבר אבא, קושיות, תירוצים, ראשונים, מהלכים של גמרא, טור בית יוסף, שולחן ערוך, מסקנת ההלכה, זה מאמץ את הראש. זה לימוד תורה באיכות. אתה הולך לשמוע מגילה. אתה שומע אותו קורא את המגילה. נכון, זה כתבי הקודש. אבל אתה מתאמץ כמו שאתה שקוע בלימוד? לא. לכן, אומר הרשש, זה נקרא ביטול תורה. כשאתה לומד דברים קלים במקום דברים קשים, זה ביטול תורה. אתה צריך לאמץ את עצמך ללמוד דברים יותר עמוקים, יותר קשים. לא לשבת, יש אנשים כל הזמן שיש לו זמן ללמוד, או קורא תהילים או קורא זוהר. אתה אומר לו, נו מה? תלמד הלכות, תפתח. אומר, אני לומד. אתה אומר, באמת, כל הכבוד. אתה שואל אותו, מה אתה לומד? אומר, את הלמעלה. מה עם הלמטה? אומר, לא, אני לא מבין את הלמטה. אני קורא רק את הלמעלה. כן, כי הלמטה צריך לשבור את הראש. להבין מי אמר, מה אמר, למה חולק, מה הסברה, מה הקושיה, מה התירוץ. הוא לא רוצה. הוא רוצה חיים קלים. זה נקרא ביטול תורה. גם הגר"א כותב את זה, בהלכות תלמוד תורה על הרמה. הוא אומר, אדם שיכול ללמוד דברים עמוקים ולומד דברים קלים, זה נקרא בשבילו ביטול תורה. היה רבי עזרתי עליו השלום. ראש ישיבת פורת יוסף. כל הגדולים של הספרדים למדו אצלו. הרב עובדיה עליו השלום, הרב בן ציון, הרב צדקה, החכם יוסף עדס. כל הגדולים הספרדים. הוא היה הראש ישיבה של כל הרבנים הגדולים בישיבת פורת יוסף. היה אומר להם, תשמע, אתה בא בבוקר לישיבה, הראש שלך צלול, המוח שלך פתוח, תלמד סוגיות עם הראשונים, עם התוספות, עם המערשה, עם... התעייפת, בא אחרי צהריים, תלמד. יותר, איך אומרים, בקיאות, במקום זה, תלמד גמרא רש"י, תספיק חומר. אחר כך, קשה לך, תלמד חומש עם רש"י. קשה לך, תלמד תנ"ך. קשה לך, תלמד פחות. קשה לך, תקרא תהילים. תלמד זוהר, תקרא זוהר, אין בעיה. קשה לך, לך לישון. למה? אתה כבר עייף. אם אתה גם זה לא יכול לקרוא, לך לישון. למה? אבל אין דבר כזה, בן אדם ער, לא לומד. אתה רואה אנשים יושבים, מה אתה עושה? הוא אומר, כלום. כלום זה מת. מה כלום? מה זה כלום? מה אתה רוצה שאני אעשה? תקרא תהילים. או, כבוד הרב, אל תשגע אותנו. מי משגע אותך? מי משגע אותך? מה הבעיה שלך לקרוא תהילים? ואתה יודע מה הפלא? אם אשתו עולה לבית, במביאה איזה חתיכת עיתון זבל מהזה, שתבח שמו לעד, הפוך בה, והפוך בה זה כולה בה. הוא קורא מפה, הוא קורא משם, אתה אומר לו, מה? הרגע היית חצי מת, מה קרה עכשיו פתאום אתה... הוא אומר, כבוד הרב, אתה כנראה לא מונח בעניינים. אתה יודע מה הולך לקרות באוקראינה? זה משהו... הכל הולך להתפוצץ, כל שנייה, הכל הולך להתפוצץ. באמת, אז אתה חבר של פוטין כנראה. אתה נותן לו את ההוראות. הוא אומר, לא בדיוק, אבל תשמע, אני... מה אתה? אתה חבר של ביידן? הבובה הזה, התינוק הזה? מה לך ולכל השטויות הזבל הזה? מה אכפת לך? עיתון כזה,
חוץ מכבודכם, כשאתה נכנס לשירותים, אז תיקח את זה איתך, זה המקום שמתאים לו. שמה, תקרא את זה שמה. אתה יושב בבית שלך, לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. ויש אנשים עוד יותר גרוע מזה. יש לו בבית תל ביזיון, אבל ביזיון, חתכת ביזיון, טלוויזיה, משהו ענק. אתה נכנס לבית, פעם נכנס לי הבית שמישהו, נדבר איתו קצת, נחזק אותו. לא האמנתי. היה לו מסך כזה גדול, אתה חושב שהמגרש של הכדורגל בתוך הבית שלו. אתה רואה את האנשים בגובה האמיתי. בוא תגיד, מה זה? מה זה הדבר הזה? אומר לי, לא הרב, זה משהו יבוא אישי, משהו רציני. פחדתי שהכדור יעוף עלינו מתוך הזה. יא רחום וחנון, כמה כסף אתה משקיע על הזבל הזה. שורפים לך את הרוח, לא, היום לא יקר, אז שהלכתי אליו היה יקר. אתה גם משכנע אותם עכשיו שזה זול, מה אתה עושה? לא הבנתי. בסדר, לא יקר, אבל תגיד שזה לא טוב שיש בבית. חזק ברוך, בסדר, לא, אמרת לא יקר, אני חושב שעשו לך הזמנות עכשיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חבל על הזמן רבותיי. אדם ינצל את החיים שלו. מה אדם? בסוף מה אדם ייקח עם עצמו? שום דבר. עוד תורה, עוד מצוות, עוד מעשים טובים. עוד שעה של לימוד תורה. ופעם באמת היה קשה. אדם אומר לך, אני לא יודע לקרוא רש"י. עשו לך רש"י מרובע. הוא לא יודע לקרוא בלי ניקוד. עשו לך רש"י עם ניקוד. חוץ מזה, היום אתה יכול במדיה לשמוע הכל. יש לך דף יומי בעברית, בערבית, בספרדית, בקורדית, בעיראקית, ב... לא יודע, מה שאתה רוצה. איזה מסכת שאתה רוצה, איזה דף שאתה רוצה, פרשת שבוע, מוסר. רק תגיד מה אתה רוצה, אתה לוחד, טח, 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 אתה לא מאמין. דף יומי, דף לפני, דף אחרי, שורה מספר 4, שורה מספר 5, אתה עולה קופס, משהו לא יאומן. פעם בן אדם היה אומר, לא יכול ללמוד תורה, היה לו סיבה. היום, אין דבר כזה. אין דבר כזה, יש לך הכל, הכל, בכל מכל. אם זה מוסר, אם זה הלכה, אם זה גמרא, אם זה... רק אתה צריך קצת רצון לנצל את הזמן שלך ללימוד תורה. אומר בתנא דבי אליהו, היה פעם אליהו נביא, הלך למקום של הדייגים. אתם של הדייגים? הם דייגים, דייגים מוכרים אותם. איזה דייג אחד? זה משהו פלא הדייג הזה. יש לו גם דגים גדולים, גם דגים קטנים, גם סרדינים, גם זה. איך זה יכול להיות? זה מוכרים דגים גדולים, אלה מוכרים דגים קטנים, זה מוכר הכל. מה זה יכול להיות? אמר לו, תגיד לי, איך אתה מוכר גם כזה, גם כזה? אומר לו, רבנו, בוא בוא, אתה חושב שאני טיפש. אני, אלה אין להם שכל. אני פיתחתי שיטה מיוחדת של קשרים שאני עושה את הרשתות שלי, אני מותח אותה, הם מצמצמים, אני תופס את הסרדיני. אחר כך באים להקות של דגים אחרים, אני משחרר קצת את זה, אני תופס דגים יותר גדולים. אחר כך באים להקות של דגים גדולים, אני משחרר את הרשת עוד קצת, תופס את הדגים הגדולים, לכן אני אתראה, יש לי הכל. ברוך השם, אני לא מטומטם, אני יודע. אני יושב פה, ואני כל הזמן חושב איך לשכלל את הרשת, איך לעשות קשרים יותר מיוחדים, איך זה. הם דגים טיפשים. קונים רשת אחת, זהו. אז זה תופסים דגים באותו גודל כל הזמן. אני כל הזמן משנה את זה. אמרו, שאתה בא שמול עד, ברוך השם, טוב. אחרי שעתיים, אומר, נו, מתי אתה סוגר את הבסטה והולך ללכת ללמוד תורה קצת? קובע איתם לתורה? אמר לו, רבנו, השם מרחם. כשחלקו שכל בשמיים, אני הייתי בשירותים. אני לא... לא נתנו לי שכל, אני לא מבין שום דבר. הלכתי כמה פעמים, לא הבנתי כלום. מה הרב אומר, מה לא אומר, אמר... באה, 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 לא הבנתי מה הוא אומר להם. לא, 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 לא קולט, לא קולט. אני לא מבין שום דבר מהלימוד. אמרנו, כן? יש מו אוזניך מה שפיך דיבר. מה אתה אמרת לי לפני שעה? אני טיפש? מה, אני אין לי שכל? אני יודע לעשות רשתות, אני יודע לעשות את הקשים. זה אתה יודע. פתאום מגיע לתורה, כי יראי החכמים ימותו. כבר הוא מת. הוא אין לו שכל, הוא טיפש, אין לו שכל. זה לא יאומן. אתה מדבר עם אנשים, אומר כבוד הרב, איך אני יכול להבין גמרא? לא, אני לא מבין. אחרי כמה דקות, אתה מדבר איתו על העבודה שלו, אומר הרב, באמת, בלי, אני לא רוצה להתגאות. אבל תאמין לי, הבוס שלי מתייעץ איתי. הוא בעצמו לא מבין מה עושים. אני פותר להם את כל הבעיות במשרד, איפה שיש תקלה, איפה שיש בעיות, אני פותר להם את כל הבעיות. זאת אומרת שיש לך שכל.
אם הקופסה שלך הייתה ריקה, איך אתה פותר את כל הבעיות של כולם? איפה אתה יודע את זה? זאת אומרת שאין לך רצון. זה לא קשור בשכל. ולהפך, תורת השם תמימה מחכימת פטי. אפילו אם תהיה פטי, התורה תחכים אותך. כל שכן שאתה לא פטי. ברוך השם, יש לך שכל. איך אדם יוותר על התורה, רבותיי? זה לא יאומן. תראה מה אומר הרשש. היו הולכים בבית המדרש לשמוע מגילה, לא חדשות. לשמוע מגילה. הוא אומר זה ביטול תורה. היו בבתים תורה במקרה מגילה. אז אתה משקיע את הזמן לך בשטויות והבלים. כמה אדם צריך להיות טיפש? זה כמו שהחכמים אמרו. מכניס אותך למלך, מכניס אותך לאוצר של המלכות, אומר לך, שמע, כמה שקים שיש לך תמלא? שים, שים, כמה שאתה יכול, תשים. בא אחד אומר, אין לי כוח, אני ממש עייף, עבדתי קשה היום, אני לא יכול לשים את זה. אז כתוב, אתה משוגע? אתה באוצר המלך, תמלא מה שאתה יכול. עוד חצי שעה אתה יוצא, תמלא, מה אתה עושה? זה ככה אדם שורף את החיים שלו, שורף. אתה שואל אותו, נו, מתי אתה תלמד? אומר הרב, אתה שוב. אני, יש לי תוכנית לפנסיה, בעזרת השם. אני אצא לפנסיה, אני אלך לכולל, אני אשב ללמד. אני לא צריך גם את המשכורת, יהיה לי משכורת, אני אשב ללמד מהבוקר עד הלילה. אתה תראה אותי פנטר. אני אומר לך. ואני אשקיע ואני אעשה. כאילו יש לו ביטחון שהוא יגיע לפנסיה, כאילו הוא בטוח שהוא יהיה בריא כשהוא יגיע לפנסיה, כאילו שהכל יהיה בסדר. הוא אומר, בטח, עשיתי ביטוח חיים. כן, אתה צודק. קראת את הפוליסה של הביטוח חיים? כל הסעיפים מדברים מה יקרה אם תמות. לא מה יקרה אם תהיה חי. קוראים לזה ביטוח חיים, אבל זה רק אם תמות. זה לא יודע. מה אתה מדבר שטויות? תנצל את החיים שלך עכשיו. בעזרת השם, תגיע לפנסיה, תעשה גם. אבל תנצל את החיים שלך עכשיו. זה לא יאומן, רבותיי. יש יהודי אחד, הוא נמצא בשיעור שלי בקריה בתל אביב. חיבר ספר, זה נקרא בן איש חי לעולם. ככה זה נקרא. זה ספר בן איש חי עם כל ההגאות של הרב עובדיה. איפה שהרב עובדיה דיבר, בהליכות עולם, ביביע עומר, ביחווה דעת, במאור ישראל, בכל הספרים שלו. אם הוא כתב משהו על הבן איש חי, אז הוא מביא שם את כל הדברים שלו. משהו, עבודה מאוד יפה. ממש. וזה, אתה קל לך ללמוד את הבן איש חי, כי אז אתה רואה מה דעתו של הרב עובדיה. בכל הספרים שלו. עבודה נפלאה. הייתי בניו יורק, אני רואה ראשי כולל לומדים את הספר הזה. ואני אומר, מה אתה אומר על הספר? הוא אומר, שמע, זה תלמיד חכם רציני מי שכתב את זה. אמרתי לו, אני מכיר אותו. אמר לי, אתה מכיר אותו? תגידו, יש לך כוח עצום, באמת, כנראה זה ראש כולל. אמרתי לו, לא. אתה יודע מי זה הבן אדם הזה שחיבר את זה? טייס בחיל האוויר. טייס בחיל האוויר. והוא בקריאה. כל בוקר, בארבע וחצי הוא קם, יושב על הספר. אחר כך מתפלל, הולך לעבודה, בערב חוזר, יושב עוד שעה על הספר. ככה, במשך כמה שנים, עשה ספר פלא פלאים. תגיד, בא, בן אדם טייס, טייס, כן, אז מה? אז מה? הוא באמת, במשך היום הוא עסוק מאוד, אבל הוא תפס את עצמו בידיים, וישב, עשה ספר. וכמה אנשים כאלה, רבותיי, כמה? זה לא אחד ולא שניים. היה לנו אחד בצריפין. גם כן, אתה לא מאמין. הבן אדם קם בבוקר, יושב, לא רק לומד לבד. עשה, עוד לפני שהתחילו עם הקורונה, עם הזום, הוא היה עושה את זה לבד. יש לו חבורה שלו, הוא יושב ולומד איתם חושן משפט. חיבר שלושה ספרים על חושן משפט. אתה לא מאמין. אתה קורא את הספרים, אתה אומר, מה זה? זה אחד שלומד בכולל מהבוקר עד הלילה. איזה כולל? הוא היה גם כן, הוא היה בחיל האוויר, היה עמוס מאוד בעבודה. אבל הוא הבין, מה עם החיים שלי? אני בזוז אותם ככה? ישב, שתבע שמולעד. היום הוא באמת ראש כולל. הוא כבר פרש. הגענו מהפרישה שלו, יאללה. כשם שקיבל שכר על הדרישה, קיבל שכר על הפרישה. פרש, יושב, לומד מהבוקר עד הלילה בכולל. האדם שיתפוס את עצמו בידיים, הוא יצליח. אבל צריך את הרצון. צריך להבין, חבל על החיים שלך. החיים שלך הולכים לאיבוד, הם לא יחזרו. זהו. מה האדם אומר? בעזרת השם, הבן שלי, אני שחתו לישיבה, הוא הייתי מחכם, אני אעזור לו, אני אתמוך בו, אני. הבן שלו אומר אותו דבר, והבן שלו אומר על הבן שלו, והבן שלו אומר הרב אלבז שיחיה, מעניין מי זה הבן הזה שכולם עובדים בשבילו? כולם אומר, הבן שלי והבן שלי, והבן שלי, הבן שלי, הבן שלי, הבן שלי, מי הבן הזה בסוף? איפה הבן הזה שלו? תעשה, תתחיל ממך, מה הבן שלך? גם הבן שלך, אבל תתחיל ממך, תתחיל, חבל על הזמן.
אז זה שאומר, בטלים תלמוד תורה מפני מקרא מגילה, לקרוא אותה ברוב עם. אבל, אומר מרן הרב עובדיה, כל זה בתנאי שבמקום שזה ראש המגילה ברוב עם, יש שם באמת קריאת המגילה כמו שצריך לפי ההלכה. חזן, קורא, כולם מקשיבים, שומעים, עושים את החובה, מצוין. זה ברוב עם מטרת מלך. אבל אם הבית כנסת הזה הפקרות, רק פיצוצים ורעשים ובלגן ואי אפשר לשבוע ולא יכולים לצאת את החובה וכל רגע אתה צריך להשלים קטעים שחסרים לך ועושים שם פיצוצים ודברים, אומר הרב, לך לבית הכנסת, יש 10 אנשים ואל תלך למקום הזה עם 500 איש. מה יוצא מזה? שום דבר, לא יוצאים מזה, לא יוצאים את החובה. לצערנו הרב, בהרבה בית הכנסת המצב ככה. אם אין שם הרב שיש לו משמעת והציבור שומע לו, רק פיצוצים ובלגנים, זה מה שהולך. אני זוכר שאנחנו היינו צעירים, היו באים את הכנסת, היה לו ברזל כזה ככה עקום עם חור, הוא קורא את המגילה וזה מכניס גפרורים, גפרורים שם בפנים, אחר כך עם המסמר בום, נותן בום אחד, שמרחם 2 מטר מסביבו, חצי שעה דום, לא שומעים כלום. אומרים לחזן, למה אתה לא קורא? זה לא אחד, פה היו 4-5 כאלה. נו מה, תגיד לי אתה. ומסכן הגבאי, היה אומר, מה אתם עושים? שברתם את ה... הוא אומר, תן לך את זה בראש. אתה כל השנה שולט עלינו בפורים ונהפוך הוא. אני לא שולט עליך. אל תדבר איתנו שום מילה. נו, והרב יכול להגיד להם משהו? כלום. מה זה? זה קריאת המגילה בחייך. זה כלום. זה לא. פעם היו עושים קפצונים. אתה זוכר את הקפצונים? זה היה לך 5 כדורים עקרים, ואחד עושה בום! וזה אומר, וואו, שמעת? אומר, כן, מה היה? אומר, ניסוי טיל בליסטי של איראן. איזה פיצוץ, וואי, וואי. מה זה עושה? פוק! זה מה זה היה עושה. זהו. היום איזה פיצוצים, איזה שם, עם טילים, בלגנים. באמת, אי אפשר, אי אפשר לקרוא את המגילה. הרב עובדיה עליו השלום, היה בא לחווה דעת, קורא את המגילה שם. לפני שמתחיל את המגילה, הוא אומר, רבותיי, אוי ואבוי למי שיעשה פיצוץ אחד. פעם הוא אמר, מי שיעשה פיצוץ, אני אזרוק אותו ואת אבא שלו מכל המדרגות למטה. אתה יודע איזה פחד אנשים נכנסו? כל אחד תפס את הבן שלו, שם את הידיים שלו על הקיר, בודק אותו ככה, מכף רגל ועד ראש, שלא יהיה עליו תחמושת בטעות אפילו. בטעות שלא יהיה לו. חסר לו שהעובד יזרוק אותו מכל המדרגות. שקט, אף אחד לא היה מעיז לעשות כלום, כלום. ולא רק זה. הרב גם היה אומר, גם עם הרגליים לעשות תוך תוך, הוא אומר, המן, לא מרשה. באת לצאת את החובה, שקט. צריך לצאת את החובה. זה מה שצריך. מה זה, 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 זה נהיה בלגן, כמה פיצוצים. עכשיו, מה קורה? הוא עושה את הפיצוץ, כשהוא אומר, המן, ניחה, בסדר? אבל לא יצא לו. מכה גם אחרי זה. עכשיו אני חוזר, עוד הפעם אתה עושה? הוא אומר, כבוד הרב, כיוון שניתן רשות למשחית לחבל, אינו מבחין בין צדיק לרשע, מכה גם על מרדכי. גם על מרדכי הוא עושה. מה הולך כאן? זה צורה שברוב עם מטרת מלך. הוא אומר, הרב עובדיה, יעזור. אם זה בית כנסת, תמצא 10 אנשים שקוראים, שם שמה תקרא. אבל האמת, הציבור צריך להבין את זה, שזה לא מקום לעשות פיצוצים ורעשים. מאיפה כל זה התחיל? מעריל היה כותב המן ועמלק על איזה חתכת נייר, היה שם את זה מתחת לרגל שלו, כל פעם שאומרים המן, המן, דורך על זה, דורך על זה, בסוף המגילה זה היה נמחק. הוא אומר, הנה תראה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. זה מפה זה התחיל. אז הוא היה עושה עם הרגל שלו, אחר כך את הנייר כבר לא שמו, התחילו לדפוק עם הרגליים. הוא לא מספיק עם הידיים. לא מספיק, הביאו פיצוצים. הייתי פעם באיזה בית כנסת אחד שאשכנזים. הם מביאים רעשנים. אתה לא מאמין. זקן בן 90. זקן. היה לו איזה רעשן, לא יודע מאיפה הביאו אותו. ככה, כזה ענק. רק הוא מגיע להמן, הוא קם, קם, ולא קמתו, תופס את הרעשן. הוא כמעט עף עם הרעשן בעצמו. ואיזה קולות, עושה ככה בתוך המגיעה. ואתה רואה, כולם מחכים לו. עד שעוד מעלתו גמר, נח, עוד פעם הוא קורא. עוד פעם. הוא בקושי מרים את הרעשן.
כל המן הוא קם ועושה קור, קור. מה זה, זה, זה קראת המגילה בחייך. איזה צורה זה? לכן תשמרו רבותיי על השקט. והחוכמה, כל אחד שמור על הילדים שלו. ותדעו לכם, הנפצים האלה זה סכנת נפשות. אנשים לא מבינים כמה זה מסוכן. ילדים התפוצץ להם בתוך הידיים. ילד אחד התפוצץ לו בכיס. כל הבגד שלו נדלק מהדבר הזה. אנשים עף להם על העיניים, זה דברים מסוכנים, באמת דברים מסוכנים. כל אחד ישמור על הילדים שלו שלא יעשו. אפילו אומר לך, לא, החברים שלי עושים, אני לא מרשה לך. החברים שלי עושים, אני לא מרשה לך. זהו, תלמד אותו. זה מה שצריך. אתם יודעים, בבני ברק יצא פסק של הרבנים, הרב אוזנר עליו השלום כתום הזה, רב ניסים קרליס חתום הזה. חנות שמוכרת דברים כאלה, מותר למסור אותו למשטרה. עד כדי כך, מותר למסור אותו למשטרה. למה, זה צחוק? זה לא צחוק. עף לאנשים בעיניים. אצלנו היה פעם דבר כזה, גמרו את קריאת המגילה, יצאו בחוץ, הם עושים שם, לא יודע איך קוראים לזה, צלחת, עוגה, לא יודע מה זה נקרא, זה מעיף, 12 טילים בבת אחת. זה כיפת ברזל זה. פה, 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 פה. מסכנה אישה אחת יצאה מהעזרת נשים, עשו את זה לידה, הפילה. הפילה מהפחד של הרעש. מי ייתן את הדין על זה שאיבדו את הנפש? מי ייתן את הדין לזה הדבר הזה? מה זה צחוק? זה לא צחוק רבותיי, לא צחוק. לכן, אדרבה, כל אחד שמור על הילד שלו, באנו לשמוע מגילה, לא באנו לעשות פה רעש. רוצים לשמוע מגילה ולצאת את החובה, כדי שבאמת יהיה ברוב עם הדרת מלך. זה הדרת מלך ששומעים את המגילה ויוצאים בידי חובה. אז לכן, כל אחד ואחד ישמור על הילדים שלו, יקפיד להיות בשקט, ואדרבה, אם אתה רואה שהרב מבקש שישמור על השקט, והגבאי אומר את זה, אתה תהיה עם אלה שתומכים בהם. כי מה קורה? כשהרב אומר את זה, אז אני אומר, נו, באמת, מה, פורים, וזה. לא, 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 הרב צודק. מה זה הרעש הזה? באנו לצאת את החובה. צריך לתמוך באלה שהם מבקשים את השקט. לא לקום ולהתקומם נגד. מה אתה מתקומם נגד? שמה? שיהיה רעש ולא יצאו את החובה? היה חזן אחד, מסכן, בתל אביב. עכשיו, הם קוראים במוצאי הצום. זה בתענית, זה לא קל לקרוא מגילה אחרי צום, גם הוא היה בצום, מה? קשה לו. אמר להם, תשמעו, אם אתם תעשו פיצוצים ותעצרו אותי כל רגע, אני אפסיק באמצע הקריאה. אני לא יכול, והעשן הזה חונק אותי, אני לא מסוגל לקרוא. תהיו בשקט, אני לא, אל תעשו פיצוצים. תקרא כבר, נו, תקרא, תקרא. הוא התחיל לקרוא, הגיע להמן, יאללה, פה, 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 פה. בקיצור, 3 פעמים. ראה שזה לא קיפל את המגילה, הלך. אמרו לו, היי, מה אתה הולך? מי יקרא לנו את המגילה? הוא אמר, תקראו לעצמכם, אני הולך. מה אתה הולך? בוא, בוא, אנחנו לא נעשה. הוא אמר, אני אמרתי, זהו, לא קורא לכם. הלך הביתה. עזב אותם, הלך הביתה. אני אומר לכם, הוא צודק. הוא צודק. מה אתם? באתם לעשות רעש, פיצוצים? בוא אתה תקרא את המגילה אחרי יום של צום, עם כל האוויר החנוק הזה, ואתה עושה לו עוד עשן על... מה אתה חושב שהוא יכול לעשות? זה לא טוב. לכן, רבותיי, צריך להיזהר, לשמוע על השקט, ובאמת, אומר כאן הרב, והמגן אברהם כותב את זה, אף על פי שכתוב בהלכה, שמחנכים את הקטנים למקרא המגילה, אומר המגן אברהם, הנמילה קטנים שהגיעו לחינוך, שיכולים לשבת בתפילת ערבית וקריאת המגילה, לשבת בשקט לשמוע את המגילה. אבל אומר המגן אברהם, מי שמביא את הקטני קטנים שעושים רעש ומפריעים, שם רחם, אומר את עוונו יצא. הוא מכשיל את הרבים. הם עושים רעש ומפריעים, מכשיל את הרבים. לכן אין טעם להביא קטני קטנים. תביא אחד שהגיע לחינוך, הוא מבין, הוא יודע לשבת, אתה נותן לו מגילה ביד, עוקב אחרי החזן, תביא אותו. זה מצווה לחנך אותו. אבל אחד כזה קטן קטן באמצע, הם לא מבינים, הם גם לא מסוגלים לשבת כל כך הרבה זמן. זה רק גורם בלבול לאנשים מבוגרים. צריך לשים לב שלא להביא אותם, שלא יגרמו חס ושלום לגרום להם שלא יצאו ידי חובה. אומר הרב, הקורא את המגילה בבית להוציא את הנשים, צריך לברך להם ברכות המגילה, כשם שמברכים האנשים בבית הכנסת, וכן המנהג פשוט בעיר הקודש ירושלים. לכן יש להנהיג
בכל מקום ומקום. האמת שהבן איש חי הוא כותב שהם נהגו בבגדד שהיו קוראים את המגילה לאנשים לא היו מברכים. וככה כותבים כמה אחרונים, התפילה לדוד של רבי דוד עמר כותב את זה, הכנסת הגדולה כותב את זה, הפלא יועץ כותב שנהגו לקרוא את המגילה לאנשים בלי ברכה. אומר הרב, למה? אנשים לא הם מבינות לשון הקודש. הם יודעות את השפה שלהם. מדברת ערבית, מדברת אנגלית, מדברת... היא לא מבינה לשון הקודש. שאתה יושב, קורא לה חצי שעה, 40 דקות, קורא לה את המגילה. קורא. היא שומעת, לא מבינה מילה מה שאתה אומר. נו, כמה בן אדם יכול לשבת כמו גולם, שומע אותך קורא, ולא מבין שום דבר. כמה יכול לשבת? עכשיו, אם הזקנה, נרדמת לך באמצע. אז באמצע, סבתא, עומדים לטעות את עשרת בני האמן. כפר עליך, תמשיך. אתה יודע על מה זה, תמשיך. טוב, אחר כך, או שהיא חושבת כל הזמן, איך אני אעשה את הסעודה מחר, איזה סלטים אני אכין, מי יבוא, מי לא יבוא, לא צלצלתי להיא להגיד לה שהיא מוזמנת, זה לא עשיתי, שלא ישכח שלא עמלות השכנה הזאת, שלא תכעס עליי, זה לא עשיתי פה, פתאום באמצע אתה אומר לה, איפה אנחנו? איפה עצרת? תגידי את איפה עצרתי? אני חולבת בחלום של אשברוש, בחלום שלך, לא בחלום של אשברוש. איפה את נמצאת? היא לא קשורה אליה בכלל. היא לא מבינה מה אתה אומר, מה אתה רוצה שהיא תעשה? לכן הם כתבו, לא ייבצר שהיא באמצע תשיח דעתה או שהיא תירדם. אז היא לא שומעת את הכל. אז איך אתה מברך? ספק ברכה לבטלה. אבל אומר מרן הרב עובדיה, היום בימינו שברוך השם הנשים חכמות, בקיאות, יודעות לקרוא, יודעות, שומעות מבינות לשון הקודש. הגמרא אומרת שהמגילה, אגב חביבותה, אפילו תרי קלה משתמעי. בעלמא תרי קלה לא משתמעי. אבל במגילה, אגב חביבותה, גם תרי קלה משתמעי. זה חביב, אנשים, אתה רואה, אנשים שהם שומעים את המגילה, כולנו מכירים את המגילה, אתה לא יודע מה קרה במגילה, כולם יודעים. אתה שומע את זה, עוד פעם אתה חוזר, יש את הייחודיות של קריאת המגילה, אנשים שמים לב. אז לכן אומר הרב עובדיה, היום בימינו, שאנשים ברוך השם חכמות, יודעות, מבינות, נותנים להם ספר ביד, נותנים להם מגילה ביד, הם שומעות מהתחלה ועד הסוף. הפוך, יש נשים, הן מתקנות את הבעל שלהם. אפילו אם הבעל לא כל כך מבין, אומר, בערב היא באה, בבוקר היא שבה, באה, שבה, מה אתה אומר? אמרתי, לא? תגיד מלעיל, מלרע. אפילו לא יודע מה זה מלעיל ומלרע. אשתו היא מורה לדקדוק, היא קצת יודעת משהו. הוא לא יודע כלום. אז היא אפילו מלמדת אותו. אז אין בעיה. לכן אומר הרב, הטעם שבגללו לא ברכו בזמנם, לא שייך היום בימינו. בפרט שנותנים להם מגילה ביד, והם עוקבות אחרי החזן. למה שירדמו פתאום באמצע? למה שתסיח דעתה? תגיד את זה גם על הגברים. אין סיבה. לכן אומר הרב, בימינו מברכים לנשים את ברכות המגילה. לגבי ברכה האחרונה, אנחנו נראה בהמשך, ששם זה דין מיוחד שצריך או 10 גברים או 10 נשים. זה דין מיוחד שלא נתקנה ברכה האחרונה, אלא בפרסום, ב10 לפחות. אבל מה שאין כן הברכות הראשונות, לא צריך מניין. אפילו אישה אחת, שברך לה את כל הברכות. כולל ברכת שהחיינו גם כן, בלילה. ברך לה גם ברכת שהחיינו. ממילא, אומר הרב שהיום בימינו, מברכים לנשים ברכות המגילה. לא כמו שכתבו הפוסקים ההם. ואין פה סיבה שספק ברכות להקל. תגיד, ספק ברכות? מה ספק ברכות? זיל בתר טעמה. תראה מה הטעם. שהם אמרו לא לברך, אם זה שייך בימינו, אל תברך. אם לא שייך בימינו, תברך. בימינו זה לא שייך. אלא אם כן, באמת, יש איזו עיסה זקנה, שאתה יודע שהיא לא מבינה לשון הקודש. היא מדברת בשפה שהיא התרגלה איפה, מהמדינה שהיא באה, והיא זקנה, ממילא כל 5 דקות היא נרדמת, גם אם היא מבינה או לא מבינה, היא זקנה כבר, משהו אחר. אבל רובד עלמה, נשים מבינות מצוין, מי שקורא להם את המגילה, מברך להם את הברכות, ומוציא אותם ידי חובה של קריאת המגילה. קריאת המגילה, רבותיי, צריך לשמוע
מפיו של אדם בר חיובה, שהוא חייב, והוא מוציא אותך ידי חובה מדין שומע כעונה. אתה מתכוון לצאת, הוא מתכוון להוציא אותך, מדין שומע כעונה ומוציא אותך. אבל אם שומעים את זה בכל מיני אמצעים טכנולוגיים, יש לך, לא יודע מה, שידור ישיר ברדיו, יש לך היום עושים בלוויין, או עושה זום, הוא עושה זום, אומר רבותיי, כל מי שמחובר אלינו עכשיו לזום, אנחנו מתכוונים להוציא את כל המחוברים, ואת כל השומעים, ואת כל הזה, אני מתכוון להוציא את כולם ידי חובתם, ואתם בבקשה, תתכוונו לצאת ממני ידי חובה, בסדר? כן, אומר רגע, אני עובר אחד, אחד, לשמוע כן, תגיד, כן, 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 אני אשמע, עד לא, אני לא מתחיל, כולם אומרים לו, כן, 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 שווה לכפרות, זה לא יכולים לצאת בזה ידי חובה, למה? אומר מרן הרב עובדיה, אתה שומע את קולו? איך אתה שומע את קולו? הוא יושב בירושלים, אתה יושב פה בבן זכאי, אתה יצרח ככרוכיה לשמוע אותו, איך אתה שומע אותו? זה רק האמצעים הטכנולוגיים האלו, הם קולטים את הקול שלו, מעבדים את זה לאותות חשמליים, והם משדרים את זה בחזרה, שזה נשמע כמו הקול שלו, אבל זה לא הקול שלו בעצמו. כבוד הרב, מה אתה מדבר? לא רק שאני שומע אותו, אני רואה אותו. אתה רואה אותו? תגיד לו שלום, תן לו יד, תגיד לו שלום. ומה, אתה צוחק עליי? הוא במסך, איך אני אתן לו שלום? זה לא הוא. אתה רואה הדמות שלו, אתה רואה את הדמות שלו. זה לא הוא ולא הקול שלו. זה לא הקול של המדבר. זה עבר כל מיני עיבודים וטכנולוגיות עד שאתה שומע אותו. לכן, אומר הרב, אי אפשר לצאת מזה ידי חובה. זה לא שווה. אפילו יגידו לך, מכוון, אני מכוון, אתה תכוון. מה שווה הכוונות? אתה לא שומע את קולו של המדבר. אז איך אתה יכול לצאת בזה ידי חובה? לכן הרב אומר, אי אפשר לצאת בזה חובה. אותו דבר אפילו בטלפון. יש סבתא זקנה. אומרת, שמע, אני לא יכולה לבוא, ואתה גר רחוק. מה אכפת לך? אתה קורא את המגילה בבית שלך? תשים את זה גם בשבילי, אני אשמע בטלפון, אני אצא ידי חובה. גם אי אפשר לצאת ידי חובה. וכל שכן, וכל שכן, שיש היום שידורים כאלה, שזה לא משדר אונליין ישר. יש לזה איזה דילי כזה, שזה מגיע אליך אחרי זמן. לא ממש, ממש באותו רגע, לא מגיע. לוקח לפעמים חצי דקה, לפעמים אפילו דקה, עד שאתה שומע. פעם, אתם זוכרים, היה כמה תחנות רדיו שהיו משדרים בערוצים של קודש. זה היה פלא פלאים. ערוץ אחד, אתה שומע את הרב עובדיה במוצאי שבת, אומר משהו, אתה עובר לערוץ השני, הוא שלושה משפטים מאחורה. אתה אומר, בוא נשאלה, מה הולך פה? איך זה יכול להיות? כן? היה דילי בשידור. עכשיו, הרב מברך שהכל נהיה בדברו על התה, אתה אומר אמן, פתאום אתה מעבר לערוץ הבא, הוא מברך עוד פעם שהכל נהיה בדברו. הוא אומר, מה? הוא כבר ברך, מה הולך? הוא אומר, איזה ברך? כבר גמר את התה, הוא מברך בורא נפשות. מה עכשיו אתה מדבר? הוא כבר גמר את התה. זה אי אפשר, אתה לא יכול לדעת על איזה תחנה אתה יושב. אז איך אתה רוצה לעשות את החובה בדבר כזה? הייתה פעם איזו זקנה אחת, היא אמרה, אני לא יכולה לצאת מהבית, יש ברדיו עושים איזה, קוראים מגילה בכל מיני מקומות, הייתה יושבת שמה, היא שומעת ככה, אמן, אמן, ואחר כך שומעת את כל המגילה, ברכה אחרונה, אמן, ארור אמן, ארור אמן, ברוך מרדכי. אחר כך אומר, זה ברדיו, זה שמנו לכם עכשיו את קריאת המגילה, מפי החזן המפורסם, רחמים עמר, עליו השלום שנפטר לפני 3 שנים. זה היה קראת המגילה. על מה את אומרת אמן, ואת יושב שם שעה לשמוע קראת המגילה. לפני 3 שנים הוא כבר בגן עדן. עד יושב את המגילה ממנו, איך אפשר לצאת את החובה? אי אפשר. לכן צריך להיזהר רבותיי. אי אפשר בדברים האלה לצאת את החובה. הרב עובדיה עליו השלום, שהיה בקי בכל הטכנולוגיה הזאת, והיה לו כוח דהיתר עצום. אם באמת היה אפשר, הוא היה פוסק שאפשר לצאת את החובה מזה. מה הבעיה? אתה יודע מה? אם זה היה באמת נכון, וואה, איזה ברוב עם מטרת מלך שלא נברא בעולם, היו עושים. היו שמים חזן אחד שיקרא בלוויין של מוצאי שבת, שיקרא לכל עם ישראל, יוהו, אני לא יודע אם בכלל היה בכל ההיסטוריה של עם ישראל כזה ברוב עם מטרת מלך. אין כזה. מה זה? מאות אלפים שומעים את זה. אתה יודע איזה יופי זה היה?
הכי טוב שיכול להיות בעולם. אי אפשר לצאת בזה ידי חובה. אין מה לעשות. אז לכן, צריך לשים לב שישמע מפיו של אדם בר חיובה שמתכוון להוציא אותך ואתה מתכוון לצאת. אותו דבר אומר הרב לגבי רמקול. רמקול, אומר הרב, מתי אתה יכול לשמוע בעזרת רמקול? כשאתה לולא הרמקול, שומע את קולו של המדבר, הרמקול רק עוזר לך קצת, משפר לך את השמיעה, זה בסדר. אבל אם אתה, יש בו רמקול, יושבים בחוץ, והם שומעים את זה מפי הרמקול. אומר כבוד הרב, יש גם מסך, לא רק רמקול, גם מסך. גם רואים וגם שומעים. אין הבדל. אם זה פה מעבר לקיר, או שזה בעיר הסמוכה, או שזה בכלל במדינה אחרת. זה אותו דבר. אם אתה לא מסוגל במקום שאתה נמצא לשמוע את קולו של המדבר בעצמו, אז הרמקול כבר זה לא מסייע. כל השמיעה שלך באה מהרמקול. גמרנו. זה כבר אי אפשר לצאת בזה ידי חובה, לכן צריך להיזהר. היה פעם אחת שהרב עובדיה עליו השלום בא לקרוא מגילה ביחבי דעת, כבר הרב היה מבוגר. הקול של הרב היה נמוך. מטבעו הקול שלו היה נמוך. אז הוא בא לקרוא את המגילה, מה עשו? שמו לו רמקול. והבית כנסת היה מלא, מה זה מלא? חבל לך על הזמן, לא היה מקום לשים גפרו. כולם באו, מי לא רוצה לשמוע קריאת מגילה של המלך? מה מלכי רבנן? הרב בא, קורא את המגילה, גם הרב היה קורא יפה, עם הטעמים, עם הכל. היה תענוג לשמוע אותו. באו מלא אנשים, שואלת הרב, ישבו במסדרונות, איפה לא ישבו? והרב קרא את המגילה. אחרי שגמרו לקרוא, הבן שלו, הרב דוד יוסף, שיחלו יחמים טובים, לקח את הרמקול, אמר, רבותיי, אני רוצה להודיע לכם. כל מי שהיה בקרבה של הרב, שיכל היה לשמוע אותו בלי הרמקול, יצא ידי חובה. אלה שהיו במסדרונות, ואלה שהיו רחוקים, לא יצאו ידי חובה. תישארו פה, עוד מעט יש קריאת המגילה לנשים, אני קורא בלי רמקול, אני יוציא אתכם ידי חובה. ואז היה באמת ונהפוכו. באו 300 נשים, ישבו בבית הכנסת, ועוד 100 הגברים בעזרת נשים. שמו אותם בעזרת נשים מעלה, הוא קרא והוציא אותם ידי חובה. אי אפשר לתת ידי חובה בשמיעה של הרמקול. הקול של הרב היה נמוך, אז האנשים שהיו בתוך בית הכנסת עוד היו קרובים, יכלו לשמוע. אלה שכבר רחוקים, אי אפשר, זה לא שייך. הוא אומר, מה? אבל את מי אני שמעתי? שמעתי את הרב. אתה רצית לשמוע את הרב. אתה שמעת את הרמקול. הקול של הרב לא היה מגיע עד המקום שאתה נמצא. אתה נמצא בחוץ, במסדרון, איך אתה תשמע את הרב? כל שכן, אם יש בכנסת עם כמה קומות, ושמים את זה אחד באיזה מקום, ושמים למעלה ולמטה, מסכים ורמקולים והכל, שומעים. מה, כבוד הרב, שמענו אותו, מה? באותו רגע שהוא קרא, היינו פה, היית... מה היית פה? אתה שמעת את הקול שלו? אם הם מחבים את הרמקול רגע אחד באמצע, מה היה קורה? איזה צעקות? לא שומעים, לא. זאת אומרת, אתה לא שומע אותו. אתה שומע את הרמקול. אז בזה אי אפשר לצאת ידי חובה, צריך לשמוע את קולו של המדבר בעצמו. לכן אנחנו תמיד אומרים עצה טובה, בקריאת המגילה, אל תשים רמקול. כשאתה שם רמקול, לפעמים זה קשה לקבוע אם אתה שומע גם את המדבר וגם את הרמקול, או אתה שומע רמקול נטו. זה מאוד קשה לקבוע. לעומת זה, כשאין רמקול, מי ששומע, שומע, לא שומע, לא שומע. הוא יודע שהוא לא שמע. זהו, זה הכי טוב. לא כדאי לשים רמקולים. יותר טוב לא לשים, ומי ששומע, שומע, יודע שהוא שמע. מי שלא שמע, יודע שהוא לא שמע. ואז יצטרך למצוא דרך איך לשמוע ולצאת ידי חובה. כן. כן. שמה אין לך בעיה של דילי, כי זה משדר באופן ישיר. מפה לחצר. אם אין בעיה של דילי בתקשורת הזאת, לא, בדרך כלל בדברים שהם פשוטים, כמו שאתה אומר, בשיחת וידאו, או אני חושב אפילו בזום הרגיל, זה ממש אונליין. אין שמה דילי. הבעיה של השידורים הלווייניים. כשעושים שידור לווייני, שם הבעיה. אני שאלתי פעם מישהו, אמרתי לו, תגיד לי, אתם כל הזמן הולכים ומשכללים את הטכנולוגיה, והדילי שלכם הולך וגדל. מה הולך כאן? אתה יכול להסביר לי? אמר לי, הרב, אני אסביר לך. אנחנו משדרים
על כמה, על כמה תדרים. עכשיו, פעם היו מסדרים על תדר אחד, ברגע שהיה מתנתק, אז היה ניתוק בתמונות, ניתוק בתקשורת. עכשיו אנחנו מסדרים על סיב רחב עם 8 תדרים ביחד. ברגע שזה לא, תדר אחד נהיה לו איזה תקלה, זה קופץ התדר לידו. אומר, קופץ, אומר כל העם, זה עובר מתדר לתדר, והשידור נהיה רציף, ונהיה חד וברור. גם התמונה יותר ברורה, יותר חדה. אלא מה? בגלל שזה קופץ מתדר אחד לתדר השני, על הפס הרחב, זה יוצר דילי. עכשיו, כשמשדרים לך חדשות ב- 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 בערוץ רחב, עם, עם, עם 8 ערוצים, מה אכפת לך אם אתה רואה את חיים יבין בדיוק ב8 או ב8 ודקה? העיקר, אתה רואה אותו ברור, אתה רואה אותו יפה, הוא נשמע טוב, זה מה שחשוב. לא, זאת אומרת, יש פה דילי. נו, שמעת את החדשות דקה אחרי זה, מה קרה? לא קרה כלום. אבל שמעת אותו טוב. אבל לגבי הדברים שבקדושה, זה קריטי. אם עבר יותר משלום עליך הרבי, הלך. היה פעם אחד, יהודי אחד, הוא אמר בעצמו, אומר, הוא היה שומע שידור, עכשיו זה היה הרב מוצפי, שיהיה בריא. אז הוא היה ברדיו שואלים אותו שאלות והוא עונה. אומר, הוא היה בשדה, עובד בשדה, היה לו שאלה, התקשר לרדיו ושאל את הרב את השאלה והרב ענה לו. אומר, סגרתי, הלכתי מהשדה לאוטו, הכנסתי לאוטו, אני מדליק את הרדיו לשמוע את המשך השידור, שהרב שואלים אותו והוא עונה. הוא אומר, אני שומע את עצמי שואל, והרב עוד לא ענה לי. הוא אומר, התחלתי לצוות את עצמי לראות אם אני חי. הוא לא הבנתי, חשבתי, הגעתי לעולם האמת, אני לא יודע בכלל מה קורה איתי. איך זה יכול להיות? אתה אומר, אתה יודע כמה זמן עבר? יותר מדקה וחצי. הוא אומר, אני פתאום שומע את עצמי, שואל את השאלה, והרב כבר ענה לי, גמר לענות לי. ואני, הייתי עמום. תראה כמה פיגור יש בשידור. אז לכן, יש פה בעיה לגבי הדברים האלה, יש פה בעיה עם הדבר הזה. אז צריך כל הזמן להיות ערים לנקודה הזאת, רבותיי, שאם יש כזה הפרש של זמנים, אז אפילו לגבי עניית המני הבעיה. אבל לגבי לצאת ידי חובה זה לא משנה. אפילו יש שידור ישיר, ישיר וגמור. אם אתה לא שומע את קולו של המדבר, זה עובר דרך האמצעים הטכנולוגיים, ועד לשם לא מגיע הקול של המדבר, זהו. שם זה נעצר, ומכאן ואילך, אלה שמצאים שם, לא יכולים לצאת ידי חובה. בשמיעה הזאת אין לזה דין שומע כעונה. רבי חננה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, גדל וגדל שמי רבה, ועל מאדיר ורד שירותי ולמליך מלכותי, צחק וגנה וגחיה ושחיה, כחי לכל הביום וכל הבחי, לכל בית ישראל, בעגלה וזמן קריב עם רואה מין, שמי רבה מברך לעלם ולעמי על מאיה התברך, ונשתבח ותבח ותומה ותנסה, תדה עבדני ודלל, שמי נקוד שעה ולכו, דעיל אמין כל ביחדה שבעתה שבעתה ונחמתה, לעמיכן בעלמה ויבוא אמין. על ישראל ועל הבנן ואתם מדעות וכל תלמיד אתם מדעות להסכים בו להקטה ונשתה. מי בעתך עדיף ויוכל אתה ועדה, ולאן העולם נוכל חינם ולחינם ותודה, הרי שמיה ואוהב ויבוא אמין. של המעבד שמיה חיים סבא ושוע מלחמה וסבא ורפואה וגולה סליחה וכפרה. ובחר בהצלה עלינו וברים ישראל ויבוא אמין. חוסר שלום ומרומה ורחמה וסוכר עלינו. קום ישראל ויבוא אמין. זה בקריאה. אם אני לא בא, זה פעילות. אבל תבוא לרחובות, יש לנו שיעור לרחובות.